בעולם שבו הפוליטיקלי קורקט הפך להיות מאוד מאוד רגיש, דווקא הרשת החברתית לינקדאין מכה גלים ממקום לא חיובי, כאשר עדכון חדש לשירות התעסוקה שלה מאפשר למגייסים לסנן מועמדים לעבודה לפי גזע. כדי להבין קצת יותר מה קורה כאן ולמה לינקדאין יצא בכזה מהלך, הזמנתי לכאן היום, כמו תמיד, את אבי צדקה, הלו הוא דוקטור לינקדאין, להסביר לי קצת יותר. לילה טוב, אבי. לילה טוב, אדר. מה העניינים? בסדר גמור. תגיד לי רגע, מה זה אומר בעצם? בוא תסביר לי רגע על העדכון החדש והתמוה הזה של לינקדאין. מעולה. למעשה מדובר, אדר, במשהו קצת יותר גדול. זאת אומרת, זה לא... אנחנו מדברים פה על לסנן מועמדים לפי צבע עור, לפי נטייה מינית, לפי מגדר. וואו. פתאום... כן, כן, לפי נטייה מינית, לפי מגדר, לפי צבע עור. באמת סינון שהוא הרבה יותר קפדני. נתחיל ונאמר, אדר, שלינקדאין היא לא הראשונה שעושה את זה. ואפשר, כמו שאמרת, לראות את זה באור שהוא אולי גזעני. לינקדאין, למעשה, שהיא מדברת על זה והיא באמת מציגה את זה, כן. היא רואה את זה באור אחר. מה שקורה היום, הרבה חברות, מחקרים של שנים על גבי שנים, מציגים שבחברות שיש דייברסיטי, שיש מגוון של, של אנשים ממקומות מסוימים, צבע אור שונה, שמכילים גם להט"בים וכו', למעשה, אלה חברות שיכולות לעבוד יותר זמן ביחד, בצורה יותר פרודקטיבית, מקומות שיותר כיף לעבוד בהם, ואלה חברות שלמעשה, ממה שהם מציגים, מרוויחות יותר. ולכן, לינקדאין בא ואומרת, אתם רוצים שתהיה לכם את האפשרות, אם תרצו, לבנות סוג של צוות כזה, סוג של תלכיד כזה, שילך איתכם, כי באמת המחקרים אומרים שחברות כאלו מצליחות יותר עם צוותים כאלו, אז יש לכם את האפשרות. אז כמובן, אפשר לראות את זה באור... וואו. כן, אפשר לראות זה באור של וואו, זה גזענות, פתאום עכשיו כן אפשר לסנן בין נשים וגברים וטרנס וגייז וכו'. צבע עור. אני מסתכלת על זה, ואתה יודע, אני רוצה לשאול אותך, איך זה בעצם יכול להשפיע על מעסיקים פוטנציאליים? כי זה כמו לקבל קורות חיים עם תמונה, ויש כאן משהו שהוא בעייתי. איך אתה רואה את זה? אני מסכים איתך לגמרי, יש כאן משהו שהוא בעייתי מאוד. אם בואי נגיד שפעם היינו נמנעים מלצרף אולי תמונה לקורות חיים, כן. כי יהיו איזשהו סוג של עטיות עלינו, כאילו דעות קדומות, עוד לפני שלמעשה נתנו לנו בכלל הזדמנות לדבר ולהגיע, נכון. יצרו עלינו סוג של דעה, אז פה הדר, שמו את זה, דעת, באיזה שלטי חוצות, את הדעה וחיזקו את זה למעשה הרבה לגמרי. הרבה יותר. ותראי, בגדול... זה משהו שהוא סוג של בחינה, זאת אומרת, אוקיי, זה באמת, הולכים לבחון את זה לטווח הארוך. מהניסיון שלי עם לינקדאין, עם עשרות שנים, אני יכול להגיד לך שלינקדאין עשו המון מהלכים, כמו למשל לינקדאין סטורי, אולי הרבה לא זוכרים את זה, פעם היה סטורי בדיוק כמו באינסטגרם, כמו נכון, בפייסבוק, לינקדאין ירדה מזה. נכון, אני חושב שאף אחד לא משתמש בזה, כן. לא השתמשו בזה וזה, אז יכול להיות שגם פה, באמת, אם לינקדאין תראה את התגובות פה בישראל, כי באמת בישראל זה אפילו יכול להיות יותר קצת בעייתי, בפן הזה, אז יכול להיות שבאמת היא תרד מזה, אנחנו נחכה ונראה. כן, אתה יודע, מתבססים על תגובות הקהל בסופו של דבר. לגמרי. וואו, מהלך, אני מהלך לא יודעת, מטורף. מאוד שנוי במחלוקת. מאוד שנוי במחלוקת. מאוד שנוי מאוד, במחלוקת, מאוד, אבל... הם נכנסו פה לפינה בעייתית. אולי בחול זה יכול אולי לעבור חלק בחלק מהמקומות, פה בישראל יהיה מעניין. כן, תמיד מעניין, תמיד מעניין. תודה מעניין, רבה, אבי, שבאת ועשית את זה מעניין. תודה רבה, אדר. לילה טוב.